שלום, שלום קטן. אני ליאל, רציתי באמת להמליץ על איתי, הוא רמה מאוד גבוהה. אני באתי אליו אחרי שמישהו אחר בכלל הבריז לי, או שאנשים אחרים שדיברתי איתם, ודיברתי עם הרבה אנשים לפני שמצאתי אותו, שלא עבדו עם מסמכים, קבעו איתי בעיר א' ושכחו שאני מהעיר השנייה בכלל. הוא באמת, כשראיתי אותו כל הדרך הוא הרגיע אותי עד שקיבלתי את הכלב. גם לאחר מכן הוא שלח לי הודעה, הוא בא עם טופס מסודר, מסמכים מסודרים, באמת לעבור על הכל. הוא שלח לי גם העתק, רמה מאוד מאוד גבוהה, אני מאוד ממליצה עליו, באמת, כאילו בא לי להמליץ לכל בן אדם שהוא המלץ לי גם לחברה, וגם היא מזמינה ממנו עכשיו כלב. באמת, מתיקות כזאת ואחריות ווטרינר ופנקס חיסונים הכי מסודר שיש, והראה לי גם במציאות את השבב שהוא באמת תקין ותואם את המספר. אין לי מה להגיד, באמת, כבר הוא משרה מאוד רוגע, בן אדם מאוד אמין. כבר מהרגע הראשון הרגשתי מאוד רגועה, וזהו. תודה רבה רבה. תגיד תודה. תגיד תודה.